שלום, שמי גליה, ומה שנראה לכם עכשיו בסרטון הביתי הקצר זה איך אפשר להחליף בקלות את הפילטרים של מערכת סינון האוויר של ניקן. דבר ראשון, עלינו לכבות את המערכת. לאחר שקיבינו את מערכת האוויר, אנחנו מסירים את החלק העליון ומתחילים להוציא בזה אחר זה את הפילטרים. הרשת הראשונה היא רשת כמו רשת מזגן, בעצם היא מרכיבה את שני המסננים, וכמו שאתם כמובן יכולים לראות, אני מוציאה את הפילטרים אחד אחרי השני. יש לכל אחד מהפילטרים לשונית קטנה, ובעצם הם יוצאים בקלות. כשהוצאנו את הפילטרים זו הזדמנות מצוינת לנקות את מערכת האוויר. אפשר להשתמש במטאטא נוצות או מברשת נוצות כמו שאני משתמשת כרגע, או בכל מקליט לחה או יבשה אחרת. אני בחרתי להשתמש במגבונים כמו שאתם רואים, ומנצלת את ההזדמנות להסיר את האבק גם מהחלקים הפנימיים. את הפעולה הזאת אפשר לעשות פעם בחודש, פעם ב3 חודשים, כמובן שזה תלוי בכמות הזיהום שנמצאת אצלכם בבית. בדופן המערכת מצוי חיישן, בעזרתו המערכת עושה בעצם את המוניטורינג. זאת הזדמנות מצוינת גם אותו לפתוח, לנקות בעדינות, בצורה מהירה וכלילה. כדאי לשמור על הפתח הזה כדי שהמערכת תזהה בצורה קלה ויעילה את רמת זיהום האוויר בחדר. לפני שאני משליכה לפח את הפילטרים הישנים, אני רוצה להראות לכם את ההבדל בין פילטר חדש, הפילטר מימין, לפילטר המלוכלך, הפילטר מצד שמאל. חשוב להזכיר שלא חייבים לחכות לרמת זיהום כזו של הפילטרים. כעת אני מחזירה את הפילטרים באופן הפוך לסדר ההוצאה שלהם. הפילטר הראשון שנכנס, הפילטר הלבן, הפתקית מופיעה בחלק העליון של כל פילטר, היא מראה לנו איזה צד הוא הראשון. שני הפילטרים הבאים, השחור והכתום, גם להם ישנם לשוניות בחלק הקדמי של כל פילטר. אני מזכירה, הלשונית עם הפנים אליכם היא החלק הקדמי. הפילטר הבא שאני אכניס זה תהיה רשת הדומה לרשת מזגן, ואני מזכירה שאת הפילטר הזה יש להוציא פעם בשבוע, שבועיים, כדי לשטוף וכדי להגן ולהאריך את החיים של הפילטרים האחרים. כעת המכסה נסגר בקלות, שתי הבליטות לשתי המגרעות, למטה המכסה נתפס עם 2 מגנטים, וניתן להפעיל את המערכת.